היה בן אדם אחד שהיה לו חלומות חבל על הזמן. מה זה חלומות? כל בוקר עם החלומות שלו, משהו מדהים. טוב, יום אחד הוא ישן, אשתו שומעת, תביא לי כפית, תביא לי כפית, תביא לי כפית, תביאו לי כפית. וואו וואו וואו, אמרה, מה יש לזה חולם? שותק. אחרי כמה דקות, תביאו לי כפית, תביאו לי כפית. טוב. היא אמרה, הוא רוצה כל כך כפית, אני אביא לו. אחת שמה לו ביד, באמצע החלום, הוא התעורר. אמר לו, תגיד לי, מה חלמת? מה חלמת? אמר לו, תראי, אני הגעתי לאיזה מקום מפואר מאוד. היה שם ממש מלא אוכל בהכשר הבדץ, נכנסתי למחלקה של המרוקאים, מלא אוכל מרוקאי, דגים חריפים ובשר בקר וכבשים, ואחר כך באתי לאכול שם בזה, אבל אין כפית, אין מזלג, אין משהו. אז צעקתי, תביאו לי כפית. אמרו לי, פה אין כפיות, תלך למחלקה של הבוכרים. הלכתי למחלקה של הבוכרים, כל מיני גושגושה, כל מיני עופות ממולאים, כל מיני בקר, כל מיני זה, כל מיני... אמרתי להם, איך אפשר אוכלים פה? אמרו לו, פה רק עם הידיים. אתם תביאו לי כפי, גם לא. טוב. אמרו לי, איפה תלך? תלך לאשכנזים, הם יותר מנומסים, אולי הם יביאו לך כפי. אמרו, אני הולך לאשכנזים, אני רואה, הכל אוכל מתוק, אבל אני כבר רעב, לא אכפת לי, תביאו כפי. אמרו לו, אין כפי. עד שאת באת והבאת לי כפית. אמרת לו, איזה משוגע אתה. היית ליד כל כך הרבה אוכל. היית לוקח ואוכל. מה זה משנה? כפית, יש כפית, אין כפית. היית בשלוש מקומות עם כל כך הרבה אוכל. היית תופס ואוכל. זה מיתא דבדיחותא, אבל יש בה מוסר השכל גדול. המוסר השכל גדול הוא לפעמים בן אדם בחיים שלו. אומרים לבן אדם, שב תלמד. מה הוא אומר? אני צריך כפית, צריך מזגן, צריך שתייה קצת, אפשר כוס קפה, עוגה, פירות חתוכים, אבטיח קר, ענבים. או חסר, בדיוק היום אני עייף, לא מתאים. רוצה את כל התנאים. חביבי, אתה נמצא מול שולחן ערוך. אתה נמצא מול עיקר התורה. חטוף ואכול, חטוף ושתי. מה זה חטוף ואכול, חטוף ושתי? אל תחכה מתי יהיה לך כפית, מתי יהיה לך מזלג, מתי יהיה לך משהו לאכול. זה מה שאומרת הגמרא בעירובין דף נ"ד עמוד א'. אמר שמואל לרב יהודה, שיננה, חריף, משונן, חטוף ואכול, חטוף ושתי. כי העולם הזה שאתה הולך ממנו הוא דומה להילולה. מה זה הילולה? מקום של חתונה. מה זה מקום של חתונה? אם אנחנו נלך לחתונה, נראה, בן אדם מגיע לחתונה, 20:00, ישר נכנס לבר, 18 סוגי סלטים, גלגלי שווארמה, אוכל והולך, וזה. עד שמגיע המנה העיקרית, הבן אדם כבר שבע. אבל בל תשחית, למה שמתי צ'ק? אתה רואה את בן אדם אוכל בעל כוחו, בעל כוחו. ואתה רואה אנשים, הוא יושב ליד כיסא ריק, הוא אומר לך, אני רוצה בשר, והוא שיושב פה, אף אחד לא יושב. הוא תשים לו פרגיות. אין אף אחד. פתאום אתה רואה אותך שהוא גומר את הבקר, עובר כיסא. הוא מסתכל, ויפן כה וכה, ויער כי אין אישתק. מה קרה? מחליף צלחות. מה קרה? גם ברוך יהיה, בדיל ויעבור, לוקח. מגיע אליו המלצר, אתה רוצה יין? בוודאי. אומר לך, אבל תקשיב, אתה יכול להביא לי את הבקבוק? למה? אומר, לא, לא, יש איזה עניין בהלכה שאסור לפתוח בקבוק אם אתה לא שומר. אומר לו המלצר, אבל אני שומר שבת. לא משנה, תביא את הבקבוק. גומר את הבקבוק. אשיר על השם כי גמל עליי. גומר, אוכל, אוכל, אוכל. מגיע 10, 11, 12, הוא הולך ככה, והלך לפניך צדקיך, בקושי זז, בקושי הולך. אכל כל דבר שאפשר היה לאכול, לא רק חיסת הצ'ק. מסכן, הבן אדם שהזמין אותו לאירוע, מה יודע, ככה, אמר לו, עדיף תשאר בבית. שלח לי מרחוק, תגיד מזל טוב, תעשה טובה, אל תבוא פעם הבאה. כמעט היה אוכל את השולחן. אבל מה, הבן אדם הזה אומר, שמתי צ'ק, חביבי, כל שקל, אני קורע את הכל. כמעט את הפרחים שהיו על השולחן, קישוט גם אכל. אין מה לעשות, ככה זה. בקיצור, הבן אדם הזה מגיע 12 בלילה, כולם הולכים, פתאום הוא נזכר, וואי וואי, אחרי שהגיע הביתה, מרוב היין שהוא שתה, שכח משהו חשוב באולם. מיד עושה אחורה פנה, מגיע לאולם, הכל שקט. איך יכול להיות לפני כן היה פה אוכל, היה בלגן, היה שתייה, היה ריקודים, היה שירים, היה חתן, היה קלה? כלום, הכל נגמר.
זה מה שאומר שמואל לרב יהודה תלמידו חביבי, כל זמן שיש חתונה אתה יכול לאכול, אחרי החתונה תבוא, אדוני נגמר. פתאום יבוא המשיח, יגיד לך בן אדם, בוא נה, עכשיו אני מאמין, עכשיו התורה אמת, עכשיו כן נכון, הנה אתה צודק, יש חיית המתים, הנה אני רואה אותה, הנה יש משיח, יש תורה, נכון אתה צודק, מחללי עמות יומת, אין בעיה. אבל כבר מאוחר, כבר נגמרה החתונה. נגמרה החתונה, מה תעשה? אם נגמרה החתונה, אתה לא יכול לחשוב פתאום את הרחביבי, אתה מגיע לשף שם. בוא נה, היה פה מנה טובה, מה שעשית. אתה יכול לעשות לי לטעום? אמר לו, חביבי, היה חתונה, נגמרה החתונה, לא עובד אצלך. לא עובד אצלך, תלך. לא, בבקשה, תעשה לי משהו, נו, אני לא הספקתי לאכול בחתונה, כי זה שלידי אכל שתי מנות. אמר, עזוב, כל הסיפורים שלך מסביב, לא מעניין אותי. חטוף ואכול, חטוף ושתי. היי אלמא דמי לביילולה. בדיחה נוספת, מילתא דבדיחותא נוסף. היה בן אדם אחד, אמריקאי כזה, אתה יודע, ממש ככה אריסטוקרט, כולו מגולח, כולו זה. אמרו לו שיש משהו מיוחד אצל החסידים. חסידים שעושים טיש בערב שבת עם האדמור. האדמור בא, עושה קידוש מאוחר אחרי שהוא ישב ולמד, מחלק לכל אחד קצת חתיכת חלה. לפעמים הוא מחמיר קצת, גם נותן להם קצת איזה רוטב של דגים, אבל שם לא כל כך אוכלים את זה בצורה של היגנה וכל הדברים. אין סכין ומזלג שם. שם עם הידיים. אין. שולחים, משלחי היד. תופסים את החלה ומתנפלים וקופצים. והוא כזה כולו מגולח, עניבה, פפיון וזה, ותסרוקת. אמר, אני רוצה פעם בחיים לבוא לראות את הדבר הזה. מה קורה שם הבתי של החסידים? הוא נכנס, רואה 500 חסידים. כל אחד, ברוך השם, גדול. שמעתי הרב לסרי, שאלו אותו איך קוראים לחסיד קטן. זה אומר חסיד גור. זה חסיד גור, חסיד קטן. אפילו שהם בדרך כלל לא קטנים. בקיצור, חסידים ככה וכולם מתנענעים, ופתאום הרבי הגיע, האדמור הגיע, וכל אחד ככה מנסה לקבל איזה פירור מהחלה של הרב וזה, ואז הגיע הבעיה. כשהגיע אליו החלה, זה אחרי שכולם נגעו בה עם הידיים שלהם, ולך תדע איפה כל אחד דחף את הידיים שלו. והוא לא רוצה, לא רוצה לגעת בחלה הזאת. למה? זה חלה אם יש שם כמעט כמו הפצצה האיראנית. כל הבקטריות, כל החיידקים, כל הבר מינן. עבר 500 חסידים, זה אומר 1,000 ידיים. זה אחד הכניס את היד שלו לשם, זה אחד הכניס, זה גירד בראש, זה עם הזיעה, וואה. אבל זה שהביא אותו, זה חסיד חסיד, אמר לו, חביבי, זה מצווה, תאכל. אז הוא ככה, אתה יודע, בעדינות לקח איזה גרגיר של סומסום מלמעלה, שנראה לו שלא נגעו שם, בלע אותו ככה עם הרבה מים. טוב. אחר כך הגיע הקטע של הדגים. גפילטה פיש, הרועד של האשכנזים. האדמור לוקח חתיכה, ואז זה מתחיל לעבור. וכל אחד ככה שם את היד שלו עם הרוטב, משהו. בקיצור, הגיע אליו. הוא לא יכול, הוא עוצם עיניים, אומר ריבונו של עולם כמו יונה הנביא. קח את נפשי. קח את נפשי. סליחה ש... עכשיו, אי אפשר לצאת באמצע. למה זה פרנג'ס? זה כמו מדרגות כאלה, מדרגות מדרגות. אתה נמצא באמצע המדרגות, אתה מוקף ב-200 חסידים. אין, אתה לא יכול לצאת. מתי אתה יוצא? רק בסוף. שנגמר, נכנסת, אתה תקוע שם. הקערה עוברת, וזה שאומר לו, נותן לו איזה אחד לתוך הצלעות, אומר לו, הלו, קח, זה מצווה. שיריים של צדיק, תאכל. הוא ניסה ככה, לקח ככה קצת מהגזר מלמעלה, אמר לו, לא, תיקח דג. כל האוכל דג ביום דג, ניצל מדג. אומר לו, איזה דג, תן לי, אני להינצל מזה. תסתכל איפה הבאת אותי, זה נראה לי דג שלא הכניסתי לגן עדן, זה גיהנום פה. אומר לו, תיקח, מסכן, הוא לוקח ככה, אין כפית, אין מזלג, אין כלום. לוקח עם האצבע משהו ככה מתחת שמה של הקערה, שאף חסיד לא נגע בזה, מכניס ככה לפה, בולע בעל כוחו. טוב, בינתיים הביאו לרב עוד איזה סלט בין הדגים לזה, וגם עם הסלט הזה, ריבונו של עולם, עובר 1,000 ידיים, 1,000 עיניים, 50,000 שיניים, וכל פעם הוא עובר מסכן, והוא הכל עם הידיים, ולא נוח לו, והוא... I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry, איזה I'm sorry פה, כולם טרח, פח, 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 אין. בקיצור, הבן אדם הזה עוד פעם נותן לו אחת לצאת, קח את האצבע, תכניס לתוך התחינה, תיקח ליקוק קטן. הוא אומר, כן, אבל יש פה הכל חוץ מתחינה, יש פה הכל חוץ מתחינה, יש פה כל כך הרבה. אומר לו, תקשיב, זה מצווה, אדוני. טוב, אחר כך הגיע הבשר. זה בשר שעיבר צורתו. אין לצורה, לא גוף ולא דמות הגוף, זה נראה לך בשר. בקיצור, אוכל, בינתיים, כל היד שלא התלכלכה. הוא אומר לו, תקשיב, אין פה,
מפיות נייר, משהו פה ב- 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 במקום הזה. אמר, לא, לא צריך מפיות נייר. אמר לו, אז איפה אני אנגב את הידיים? הכל שמן ותחינה ודגי, ואני לא רגיל לזה. אמר לו, אתה רואה, זה שמלפניך בשורה, יש לו בגדים יפים. נגב לו בבגדים, אף אחד לא ישים לב. אמר לו, תגיד לי, מה, זה משוגע? אני... מה פתאום? הוא ירגיש, הוא ייתן לי סתירה, אני רזה, הוא יישב עליי, אין, אני לא אקום. אשאיר על השם כי גמל עליי. אני לא, לא, אין. אמר לו, תקשיב, תנגב, הוא לא ירגיש. אמר לו, מי אמר? אמר לו, תקשיב, למה? כשאני ניגבתי בך, הרגשת? כבר חצי שעה אני מנגב בך את כל האוכל, ברוך השם, כולך ברוך השם מלא. אז יש הרבה אנשים שהם לא שמים לב שלצערנו מנגבים בהם. מה מנגבים בהם? בן אדם שהוא עושה איזה סוג של עבירה, ובן אדם רואה אותו ומתקלקל ממנו, הוא תולה את הסירחון במי שראה ראשון עושה. בן אדם יש לו מעמד, הוא הנגיד הרב של אנגליה, נגיד, אם יש כזה מושג. והוא מחליט פתאום שמותר לעשות כל מיני דברים, להפגיש בין נוצרים ליהודים. עכשיו יש רב קהילה קטן, אומר, עם הרב של אנגליה, אמר כזה דבר, שלום, זה לא אני, זה הוא, יש לו כתפיים רחבות, זה הוא. חביבי, את כל הסירחון של כולם ינגבו בך, אתה תהיה השם בכל. אבל מה? הפדיחה והדבר הגדול שהוא לא מרגיש. לא מרגיש שכולו מלוכלך. לא מרגיש שכולו מתונף. לא מרגיש שכולו בעייתי. והוא יכול לראות יפה ואריסטוקרט וג'נטלמן. ווואו וזה וסורי וזה וזה וואו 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 וואו. יבוא לשמיים יגידו לו סירחון נורא. לך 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 מפה. אבל אני הייתי הרב של אנגליה. אמרו יש בשבילך מחלקה מיוחדת. אל תדאג. למה? לא משנה מה התואר שלך. אם אתה גורם ללכלך את עם ישראל בעבירות, יהיה הרב של אנגליה, הרב של צרפת, הרב של עם ישראל, הרב של מדינת, לא משנה מה. אם אתה עושה עבירות, אתה נכנס לגיהנום. ולא משנה מה התואר שלך. אתה מנוכלך, צריך לנקות אותך. זה דבר נוסף. ודבר שלישי, רעיון שלישי שאמרנו, שבזה שבן אדם צריך לחטוף ולאכול, לחטוף ולאכול את המצוות בעולם הזה, ושהוא מוכן, מוכן, כל הבן אדם צריך להיות מוכן ממש, לפחות כמו שהוא עובד על ענייני העולם הזה, אנחנו רואים שאנשים מקפידים, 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 מקפידים על ענייני העולם הזה. אתה רואה בן אדם קמצן, למה הוא קמצן? כי הוא מבין שכענייני העולם הזה, זה החיים, זה החיים. אז אם אני... את החיים מסרתי בשביל הכסף, את הבריאות מסרתי בשביל הכסף, את האישה ואת הילדים מסרתי בשביל הכסף כי אני כל הזמן עובד, אז זה החיים, הכסף הוא מעל החיים. יש איזה בדיחה, היה פעם אחת, אומרים שהעדה התימנית היא קמצנים, הכוונה רק התימנים גויים, יש תימנים נדיבים, יש תימנים, לדבר על זו קמצנים. היה בן אדם אחד הגיע לבית חולים. מה קרה? נחנק, מסכן נחנק. מה קרה? בעלה סנט. בטעות סנט. הרופא שואל אותו, תגיד לי, מה אתה זה? אומר לה, בעלתי מטבע בקושי נושם. אומר לה, הוא לידו, אתה למה הגעת? אומר, הוא לקח לי את הסנט שלי. לא אכפת לו, תמות, לא תמות, העיקר תביא את הסנט. לא משנה לי. אז יש בן אדם, יש בן אדם שכל הראש שלו, כמו שהבן איש חי מספר על בן אדם שהיה קמצן, שקנה הוגיה פעם אחת בסנט אחד, נתקע לו הוגיה בגרון, לא ירדה. עד שחבר שלו לא שם לו סנט ביד, לא ירד. זה הקמצן. זה בן אדם שמבין ששינן החטוף ואכול, חטוף ושתי, היה למדמי לבילולה, זה על ענייני העולם הזה, על קנייני העולם הזה. ואם בן אדם הוא מבין ככה בצורה כזאת, אז כשאתה חורדף אחרי התאוות של העולם הזה, אז במילא, אתה לא יכול לרדוף אחרי ענייני העולם הבא. למה? כי הראש שלך איפה נמצא? פה, בענייני העולם הזה. הראש שלך איפה נמצא? רק פה. אתה לא יכול לרדוף אחרי שתי דברים. לא יכול לרדוף אחרי שתי דברים. הסבא מנוברדוק, רבי יוסף יוזל, מנוברדוק, אמר כשהוא התחיל בהתחלה את שושלת המוסר, הוא בהתחלה היה סוחר. אז ראה אותו הרבי ישראל מסלנט,
והוא ראה אותו רץ, כי הוא היה סוחר, רץ מפה לפה. אז אמר לו רבי ישראל מסלנט, אדוני, לאן אתה רץ? אז הוא אמר לו, אני רץ בשביל להשיג פרנסה. אמר לו, מי אמר שאתה רץ לכיוון הנכון? אולי אתה בורח ממנה. העומק של זה בעצם, אתה רץ אחרי הפרנסה כי אתה מבין שזה החיים עצמם. אם זה החיים עצמם, אז אתה מקדיש את החיים בשביל הפרנסה. כשאתה מקדיש את החיים בשביל הפרנסה, אז הפרנסה נהיה תרך עליון. אז במילא אין לך זמן לרוץ למקום אחר. מנגד, אם בן אדם מבין שהערך העליון, הערך הגדול ביותר זה התורה, אין שום דבר בעולם שמפריע לו, אין שום דבר בעולם שמעכב אותו, אין שום דבר בעולם ש... חוץ ממה שאור החיים הקדוש אומר, וזה מובא בכמה מקומות בחז"ל, שכל הטבע נהיה העבד שלו, כל הטבע נהיה... הוא זה שמנהיג את הטבע, שמעתי בשם רבי אהרון מקרלין. הוא אומר, מה שכתוב, כי הם חיינו ואורך ימינו, בהם נהגי יומם ולילה. אומר, אדם שהתורה בשבילו היא חיינו ואורך ימינו, אז בו מתקיים בהם נהגה. מה זה נהגה? מלשון הגה. הוא תופס את ההגה של העולם. אם התורה בשבילך הם חיינו ואורך ימינו, מתקיים בך בהם נהגה. אתה תהיה ההגה של העולם. יומם ולילה, יום, לילה, מה שתרצה, אתה תהיה הבוס. אז אם בן אדם מבין שזה העיקר בחיים, התורה זה העיקר בחיים, ללמוד מסכת שבת, מסכת עירובין, מסכת פסחים, עוד גמרא, עוד שלב, עוד עמל בתורה, עוד יגיעה, מתוך הקושי, כן? האדמו"ר מקוצק היה אומר, אל תאמר לי כשאפנה אשנה, שמא לא תיפנה. אומר האדמו"ר מקוצק, מה פירוש? אומר, אתה אומר, אגב, עכשיו אני לא יכול ללמוד, אני אגדל יותר, אני אסתדר, אשתי, הילדים וכו'. אומר האדמו"ר מקוצק, אל תאמר לי כשאפנה אשנה, שתפנה, אז תשנה. שמא הקדוש ברוך הוא לא רוצה רק את הלא תיפנה. הקדוש ברוך הוא לא רוצה רק את הלא תיפנה שלך, איך אתה לומד מתוך הלא תיפנה. מתוך התביעות, מתוך הפשיטות רגל, מתוך הבלגנים, מתוך הדוחק, מתוך העייפות, מתוך הכאבים, מתוך האיסורים, מתוך הצרות, מתוך השמדות, מתוך הקטרוגים, מתוך הבעיות. מתוך זה אלוקים רוצה את התורה. זה הוא שם אותך פה כדי שתראה, שתראה שאתה יכול ללמוד גם מתוך זה. אבל בן אדם שיודע שזה העיקר, אז על מה הוא רודף אחריו? מה הוא רודף? רודף רק אחרי התורה. חכם לוי כך מצוות. מה זה חכם לוי כך מצוות? זה משה רבנו. שהוא זה שבמקום שעם ישראל בביזת הים, כולם הלכו ועוד לפני כן, כשיצאו ממצרים, לבקש מהמצרים, כל אחד ככה, כל אחד עוד כסף, עוד זהב, עוד שמלות, עוד דברים וכו' וכו' וכו'. הוא לא, הולך ולוקח מצוות, מתעסק בארונו של יוסף. למה? על ידי זה שאתה מבין את הערך של המצוות, אתה מבין על ידי מה לרדוף. יש תנא שבסוף פרק ג' של מסכת כלאיים, קוראים לו רבי יוסף בן החוטף האפרתי. מה זה החוטף האפרתי? מסבירים חז"ל שהוא היה חוטף מצוות. מחפש מצוות. התואר שלו היה החוטף. חוטף מצוות, מחפש עוד מצווה, עוד מצווה חוטף. למה? הוא הבין, היה למד עמי לבי אילולה. האדמו"ר מספרים על הרב מבריסק, הגיע לשכונה שלו פעם אחת איזה כלב אמתני, בן אדם אחד שהיה רחוק מתורה ומצוות, היה לו כלב מפחיד, איזה רוטוויילר, ככה, כל מי שהיה רואה אותו היה בורח. יום אחד הרב מבריסק יוצא לשיעור, פתאום הרוטוויילר הזה שוחרר, רץ אליו. כולם ברחו, השאירו את הרבי בריסק לבד. הרבי בריסק שקוע בלימוד, פתאום הוא מתעסק, רואה את הכלב לפניו. הרבי בריסק צועק לכלב. ביטול תורה, ביטול תורה. ביטול תורה. כנראה זה היה כלב חסיד, אשכנזי. הבין מה הוא אמר לו? ברח. הכלב ברח. ביטול תורה, הוא אומר לו, הכלב ברח. איך ברח? מה ברח? אז אפשר להסביר את הפשט, כמו שאמרנו, אור החיים הקדוש, שאלו שעמלים בתורה הם שולטים על הטבע. ואפשר להסביר שאדם שלא פגם בעניינים של צניעות וקדושה, אז כל הבריאה מפחדת ממנו, כמו אור החיים. אבל אני חשבתי פשט אחר. אני חשבתי שהרב מבריסק פשוט פחד יותר מביטול תורה מאשר הכלב. זהו, פשוט. תלך ביטול תורה, הכלב רואה לא מפחדים ממנו, אז הכלב מפחד ממנו. וראו כל עמי הארץ כי שם השם נראה עליך ויראו ממך. זה בן אדם, כשהוא מפחד מהקדוש ברוך הוא, כי הוא מפחד מהעבירה, אין לו ממה לפחד, אין לו זמן לפחד מדברים אחרים. זה היסוד שאנחנו לומדים. כשאתה נמצא בתוך המסעדה, כשאתה נמצא בתוך העולם הזה,
היה למדם לבי הילולה, תחטוף כמה שיותר, אל תחכה. תחטוף, תחטוף, תחטוף. חכם לוי, קח מצוות. השם יזכה אותנו שנזכה לזכות ולזכות, אמן כן יהי רצון.